היי כולם, טוב אז האמת אני קצת מצוננת אז רק שתדעו עם הכל שלי קצת מוזר. טוב אז היום החלטתי להכין לכם סרטון קצת שונה ממה שבדרך כלל, לא רק מדריכים אני אעלה לערוץ שלי אלא גם סרטונים שונים אבל הכל הרוב יהיה קשור ללאקי. טוב אז מה אני אעשה היום? אתם בעצם תצטרפו אליי, אני אמרח לק ואני אראהכם מה אני עושה ואיך אני מאורחת והכל, אז נראה איך זה יצא, נראה לי שזה יצא ממש נחמד. טוב, אז בחרתי את הלק הזה, הוא אפרסק של שיק כמו שאתם רואים והוא מספר 303 ובחרתי את המדבקות האלו. אני עוד לא ידעתי אם אני באמת אשים את אלו, אבל רוב הסיכויים שאני אשים את הלבן פה, וזה של ביוטיקר. אוקיי, פשוט מדבקות ציפורניים מקצועיות קוראים לזה, וסתם שמתי את המסיר לק שאני אשתמש בו גם כן של ביוטיקר, ו זהו, אז יאללה בואו נתחיל, אני אסיר את הלק שלי שיש לי עכשיו ויאללה בואו איתי. Thank you.
שעשיתי, מקווה שאהבתם, ואולי תאמצו את הרעיון ותעשו כמו שאני עשיתי. תעלו תמונות, תראו איך יצא לכם.